מה קורה? היום אנחנו נשחק פודראפט, משחק מאוד מאוד כיף שאני ממש אוהב. וואו, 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 איזה כימיה, יואו, אני לא מאמין, מה יצא לי על ההתחלה. או שאני שם קרוס, איזה כימיה. אני אראה, אוזיל. אני עושה את הכל בשביל הכימיה. הכימיה בינתיים ממש טובה. פוגבה. אוקיי. מרסלו. יש לי כימיה טובה, רק שפה עם פוגבה וזה לא ממש הלך. דנטה, אני אשים את דנטה. דנטה ממש טוב. אני מאוכזב שהוא עבר מביירן, אבל אין מה לעשות. בינתיים הכימיה שלי ממש כימיה טובה. נלדו. אני שם את נלדו. אני עכשיו אשים. וואי, יצא ממש טוב. אני אשים את דני אלבס. בואו נראה מה אני יכול להחליף. 98, שזה ממש טוב. בנזמה. וואו, איזה משחק. בואו אני אחליף אותם עכשיו. לא, זה לא המקום עדיף. בואו נראה כמה זה עכשיו. 96, אז עדיף ככה. בואו נראה. נראה לי אותו, הוא שחקן עבר והוא נראה ממש טוב. 95 זה נראה טוב. 97, לא טוב. 97, עדיף 98, 97. נשים אותו, מעט תהיה. בואו נראה מי נשימו. בופון. איזה שחקן. אני מת על בופון. טוב, הנה בופון, בואו נשים אותו כאן. אבל זה הורס לי את הכימיה, אז אני לא אורס את הכימיה, אז אני אשאיר אותו בפנים. עדיף את הכימיה מאשר שזה יהיה סתם קבוצה גרועה. כימיה זה מעל הכל, תאמינו לי. בואו נראה. אוקיי. כימיה, 100 כימיה. יש, 100 כימיה. אני אשים את קרבחל. כאילו עכשיו זה רק חילופים שאני לא צריך. אובמיאנג. אובמיאנג הוא שחקן מהיר מאוד. הוא נראה לי ברמה של המהירות של בייל. בואו נראה מה יש עוד. רקיטיץ', אבל אני לא אכניס אותו בגלל הכימיה הטובה. אבל יש לי ממש טוב. אני עוד מעט אבחר כמה דברים. בוא נראה. אין לי שחקנים טובים כל כך. אז זה ככה, אוקיי. בואו נראה. אני אשים אותו למרות שאני לא מכיר אותו, אבל הוא נראה לי טוב. טוב, אז אני אבחר איזה מאמן. בוא נעשה ככה, אני יוצא מניים. זה מאמן איטלקי. אוקיי? אז רונלדו 99, גריזמן 95, מסי 99,
קרוס 88, אוזיל 87, מישהו שאני לא מכיר 80, מרסלו 88, דנטה 81, נטו, אני לא יודע איך מבטאים את זה כל כך, 79, נלדו 86, ודני אלבס 84, וכל החילופים זה לא ממש מעניין אותי. יאללה, ביי. אני מקווה שנהנתם, ונתראה בפרק הבא.